שלום לכם, אתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. האורח שלי סולק מהמפלגה הקומוניסטית ויחד עם בן דודתו, עזמי בשארה, הקים את תנועת בלד. בתחילה סירב להיבחר לכנסת מטעמה, אבל זה רק עד לבחירות האחרונות. הוא ערבי נוצרי, גר בגליל, מחזיק בתואר דוקטור להנדסה מהטכניון, הקים חממה טכנולוגית שחלק מהיוזמות שם עשו אקזיטים נעים, ועד לבחירתו לכנסת, לכנסת האחרונה, היה גם המול של העיתון, הירחון, הכלכלי היחיד בשפה הערבית, מלקום. וכמובן שחזון מדינת כל אזרחיה הוא החלום שלו לגבי פתרון סוגיית הסכסוך הפלסטיני-ישראלי. שלום לחבר הכנסת באסל גרטס. שלום, שלום. מה שומך? בסדר גמור. אנחנו נתחיל בבקשה ברשותך מאקטואליה. אתה היית חבר הכנסת היחיד שהיה בהפגנות נגד הניסיון ליישב מחדש את הבדואים בנגב שהיה בחיפה. לא, הייתה גם חנין זועבי, אני לא זוכר אם היו לא עוד חושב, חברי כנסת, אבל אתה היית כן, שם. כן, הייתי שם, בטח, הייתי בין המפגינים, בין המארגנים, בין היוזמים. אתה יודע, אני לא יכולתי שלא להבחין שאנשים נשאו על עצמם את סמלי פלסטין, את דגל פלסטין, חולצות עם הסמל. אנחנו במדינת ישראל. בואו נדבר קצת על דגל פלסטין. בואו נדבר. דגל פלסטין עד הסכם של ישראל עם אשף והסכם אוסלו המפורסם היה, אם היית מרימה אותו ברחוב בישראל היית מגישים נגדך תביעה, זה היה בלתי חוקי. אחרי ההסכם והפיכת הדגל הזה לדגל של הרשמי של ישות, okay. שנייה, של ישות, לא הכירו בו כדגל של פלסטין, לא. ישראל, עובדה שלא מגישים היום, זה לא עבירה על החוק להרים את הדגל. אחד, שניים, לא. בשביל שבאמת שהצופים יבינו, הדגל הזה, הדגל הזה, הוא הדגל של העם שלנו. הוא לא רק דגל מדיני מסמל כאילו ריבונות, ריבונות מדינית של מישהו. הוא דגל שיש בו מורשת עמוקה, שיש בו התחברות להיסטוריה. הכל בסדר, אבל אתה אזרח מדינת ישראל, אתה חבר כנסת של מדינת ישראל. אתה לא חבר בפרלמנט הפלסטיני. למה אתה לא מרים דגל ישראל? אתה מוחה נגד מדינת ישראל. תרים את הדגל של מדינת ישראל ותמחה נגדו. אני גם אענה לך על זה. על הרמה של דגל פלסטין חשוב להבין שזה גם חוקי. שנית, זה דבר שהוא מסמל את הקשר הזה העמוק שלנו עם הזהות שלנו, עם הלאומיות שלנו. תעבור לגור בפלסטין? לא, אני עכשיו אזרח מדינת ישראל. ואני נאבק שהסמלים של המדינה ישקפו גם אותי. אני, שאלו אותי ביום הראשון, ממש הרעיון שלי שהיה בערוץ הכנסת, למה אני לא שמתי את הפרח עם דגל ישראל כאן? ביום השבעת הכנסת צרפת לשים את הסיכה של הכנסת. אמרתי לה, באופן מאוד פתוח, מאוד רגוע, לא מתלהם. אני לא שם את זה כי זה לא אומר לי כלום. אז למה אתה פה? הדגל, אני כאן כי זה המושג, אני נבחרתי על ידי 100,000. לא רצית להיות חבר כנסת. לא רציתי מסיבות מעשיות, לא מסיבות אידיאולוגיות. אוקיי. לא, דווקא... טוב, אבל בוא רגע נדבר, אבל בוא... זו הזדמנות אדירה בשבילי לקדם את האידיאולוגיה שלי כמו כאן. כמו שלפני שנכנסנו לאולפן, דיברנו על כך שאתה פעם ראשונה בתוכנית חיידק פוליטי, ואני באמת רוצה להכיר אותך יותר לעומק ולא בסיסמות, אבל בוא רגע נדבר לפני שנגיע לדברים שקשורים אליך. התחלנו עם העניין של הבדואים. מה רע בניסיון למנוע השתלטות על אדמות מדינה של בדואים שחיים שם, ומגיע להם לחיות כמוך וכמוני ביישובים מוסדרים, מסודרים, עם מים ועם חשמל ועם ביוב ועם בתי ספר, ולא בפחונים ותוך השתלטות על קרקעות מדינה? מה רע? א', לא רע כלום, הם הראשונים שרוצים... אוקיי, אני מסתפקת בזה. לא, הם הראשונים שרוצים לחיות באופן נורמלי, ביישובים מסודרים, ביישובים עם שירותים בסיסיים, הם הראשונים. Okay. אני בתור מנכ״ל אגודת הגליל הפעלתי, אני מכיר את האזור, מכיר את השבטים, מגיד אנשים, מכיר את הקושי של החיים שלהם, ואת הרצון העז שלהם דווקא להתפתח ולהשתלב. עכשיו את השתמשת במילה. את צריכה להגיד להיות גם ביקורתית לגבי עצמך. אמרת השתלטות על קרקעות מדינה. אכן. זה לא ככה. זה כן ככה. גם המדינה לא אומרת השתלטות. אני לא יודעת, לא רגע. המדינה נתנה לבין... אבל חבר הכנסת רטס. כן.
אני לא יודעת כמה אתה מסתובב בדרום. אני מסתובב מאוד. אוקיי, אני מסתובבת שם המון. כן. ובכל פעם שאני נוסעת לבאר שבע, או נוסעת לכיוון מצפה רמון, אני רואה עוד ועוד שטחים שהשתלטו עליהם פחונים, מהסוג שאנחנו רואים על המסע. מה זה לא נכון? זה טעות ויזואלית של... שנייה, הבדואים. את רוצה באמת לנהל קצת... עובדות, עובדות, שנייה, עובדות, עובדות. חבר הכנסת רטס, אתה מרמת עצמך. מה, למה? המדינה בעצמה אומרת שהבדואים תבואו, יש להם תביעות על 800 אלף דונם. אבל מראים צילומי קרקע שלפני 20 שנה והיום, וזה כאילו אין דמיון בכלל. על אותן קרקעות. על אותן קרקעות. הם לא פלשו, שנייה. לא, לא. אפילו את משתמשים ב... דברי עם עצמך, מה את רוצה? למה הזמנת אותי לאולפן? אני רוצה לשמוע את דעתך, אבל כשאתה מתכחש למציאות. אני לא רק לא מתכחש למציאות, אני מסביר אותה. אני מנסה להגיד לך ולהגיד דרך התוכנית הזו לעם, את המציאות, את האמת. האמת היא שהבדואים כולם, כולם, כל מי שחי היום בדרום, חי או על אדמתו, אדמתו שהוא טוען, והוא הגיש את תביעה עליה למדינה אחרי חוק הקרקעות בשנות ה-70, אמרה לבדואים, בוא תתביעו. הגישו 3,220 תביעה. במשך כל השנים המדינה הצליחה להסדיר 170. כל השאר הם תביעות פתוחות היום, 100 בדואים נגד המדינה, שנייה. או בדואים שגרים על קרקע שהמדינה העבירה אותם. לכן גם השימוש במילה הזו, פולשים, הוא שימוש ציני, שימוש שכבר מעורר דעה קדומה נגד האנשים האלה. אום אל-חיראן, רק יישוב אחד שהם היום רוצים להסיר אותו, ממש למחוק אותו, ולשים יישוב יהודי במקומו בשם חיראן. אום אל-חיראן, שבט אבו אל-קיעאן, העבירה אותו המדינה בשנת 56, מקרקעות שלו בקיבוץ, איפה שהיום קיבוץ שובל, העבירה אותם לאותה, לאיפה שהם גרים. אמרו להם, גם שרון, כל הממשלות, אמרו להם, פה אתם תתפתחו, פה אתם תבנו. היום המדינה לא אחרי 50 שנה רוצה שוב לעקור אותם, והפעם לא אומרת להם לאיפה. רק עוקרת אותם. טוב. ולעקור ערבים, שנייה, לעקור ערבים ולהביא יהודים ליישב במקומם. אם אותה קרקע, אותו מרחב, טוב ליהודים, למה שלא יהיה טוב לשני עמים? לא, את יודעת מה, אני רוצה להגיד לך, השתלטו על הקרקע. אני רוצה לך, אין לבדואים אפילו דונם אחד בדרום. הם אזרחי המדינה? אזרחי המדינה. יש במדינה כ-95% מהקרקע היא בבעלות המדינה. כן. הם לא חלק מהמדינה? ברור. אז בואו תתנו להם קרקע. אז נותנים להם קרקע לא בצורה מסודרת. אבל לא נפתור את הבעיה? לא נפתור את הבעיה פה? רק נסכים שאנחנו לא מסכימים. מה אתה על אומר העובדות, על זה? על העובדות, אני רוצה שנסכים על העובדות, לא נסכים על הפתרון אולי, לא נסכים על הפירוש. לא, אני גם... אבל עובדות גם מסלפים עובדות, מביאים לציבור עובדות לא נכונות, וזה יוצר... דעה קדומה נגד הבדואים, כאילו פולשים, משתמטים. חבל שלא הבאתי צילומי אוויר. יש לי את הצילומי אוויר. אוקיי, אז בואי נמשיך, אנחנו לא נכיר אותך ככה. יאללה. נו באמת, לא נכיר אותך. אז אני באמת רציתי, אני רוצה, אתה יודע, חבר כנסת, אני רואה אותך מסתובב במסדרונות פה. אתה נשמע לי כאילו מסקרן. אתה מהיישוב בגליל רעמה, נכון? משפחה נוצרית ערבית. כן. אוקיי? כמו אז מבשר שהוא, כמובן, הבן דודתך. איזה ילדות? מה אתה זוכר מהילדות שלך? מבית אבא. אני גדלתי מאוד דומה לעזמי בבית מאוד פוליטי. קומוניסטי. קומוניסטי. אבא שלי היה מורה תיכון, שלפני קום המדינה היה קומוניסט. היה חבר ב... מפלג קומוניסטית הערבית, החלק הערבי, שנקרא אז עוסבת התחרור הלווטני, שאחר כך, אחרי ה-48, שוב ויצאו את מקי אז ואז רכה. כן. והוא פרש מהפוליטיקה לטובת המשפחה, רצה לגדל משפחה, להיות מורה בישראל אז, בזמן תחת שלטון צבאי. רואים את אבא שלך, נדמה לי, על המסך כן, עכשיו. כן, כן. הוא מורה היה מורה דגול להיסטוריה וגיאוגרפיה, גדל דורות, אלפים. הוא איננו איתנו. לא, בהלווייתו אנחנו, משך כל השבוע באו אלפי אנשים שלא הכרנו בעצם, שהם היו בן תלמידיו. הוא גם כתב שני ספרים. היה היסטוריון,
ולכן הבית היה מלא ספרים. מה הוא הנחיל לך? הרצון אז להיות עצמאי, להיות כמה שיותר לשאוף למצוינות, לדבוק באמת. הייתה לו אמת היסטורית שהוא, התלמידים שלו סיפרו שהוא היה מביא להם 10 מקורות בשביל להוכיח פיסת מידע אחת שכאילו אתגרו אותו ואמרו שזה לא נכון. ואת הלחיות בגאווה ובעצמאות. בשוויון, אני מניחה. ולשאיפה נגד, אנחנו 3 אחים ו3 אחיות. כולם נוסעים בתארים גבוהים? שני אחים שלי הם רופאים, מומחים, אחד אורתופד, הבחור, והשני אף אוזן גרון, מומחה לאף אוזן גרון. בבתי החולים בארץ, אני מניחה. כן, גם בקופות חולים עובדים. אחותי הבחורה למדה אחרי שהתחתנה וילדה עשתה תואר אקדמי בעבודה סוציאלית והייתה מנהלת לשכת עבודה הרווחה במגר הרבה שנים. אוקיי, ואתה למדת הנדסה. כן, כאילו, למדתי ולימדתי. אבל אתה בן אדם שמצטייר לי כבן אדם מאוד צבעוני. מאוד כן. עם, שאתה יודע, אתה מתעסק בכל מיני דברים. מהוצאת ירחון כלכלי, כמו שאמרנו, פעילות פוליטית, אתה הקמת את אגודת התיכוניסטים הערבים, כלומר, כן. ומהנדסים הם נורא מרובעים. איך אתה מסתדר בתוך הריבוע הזה של הנדסה? תראי, אני, היה לי מטרה, ממש כשהייתי בתיכון, להוכיח שאפשר להיות גם קומוניסט וגם ללמוד בארץ. אופה. אז ללמוד בארץ היה לי אחד משתי דברים שהם, גם אני הייתי מצטיין בתיכון, אז בטח כל המשפחה אמרה, או רופא, או מהנדס. עורך דין לא היה אז גם מקצוע. כן. אז אני הגשתי לטכניון את שני הכאילו, וכל האוניברסיטה בארץ, גם רפואה חלופה ראשונה. וגם והנדסה. הנדסה. עכשיו, אני, בגלל רפואה, זה היה ברור לי שזה אומר לשבת וללמוד 7-8 שעות ביום. אני לא ככה. אני זה הבחנתי כבר. 8 שעות הפגנות, ארגונים. כן. אז החלטתי, אבל אחרי שלמדתי, והנדסה, לא היה כל סוגי הנדסה פתוחים בפני סטודנטים ערבים בשנות ה-70. הנדסה אזרחית, זה כאילו היה, אפילו היינו קוראים לה בינינו, הנדסה ערבית, כי גם כשליש מהסטודנטים היו ערבים. תשמע, כי גם היום חלק גדול מהסטודנטים באוניברסיטה בחיפה ובטכניון הם מטבע הדברים, תושבי הגליל הם ערבים. אבל אז, ב-74-75, זה לא היה קל להתקבל לטכניון, והם כבר, אז הנדסה אזרחית, זה היה כאילו המפלט, כי אז אתה יכולת לעבוד בחוץ, למצוא עבודה. כי הנדסת מכונות, איפה לעבוד, או הנדסת חשמל, איפה לעבוד, זה היה קשה. הנדסה אזרחית, זה בכל, בכל המפעלים, וגם במוסדות המזון. אני דיברתי עם כמה בחורות שלמדו הנדסה, בחורות ערביות, ואמרו שבמפעלי מזון אפשר היה לקבל עבודה. אבל אתה היית גם מאוד פעיל פוליטי. נכון. למה עזבת אתה? יצאת נגד המפלגה הקומוניסטית מתישהו, בשנות, תחילת שנות ה-80. 80, בדיוק. תראי, אנחנו באנו, אגיד לך, כל הפעילים הערבים, שיש להם ערכי, אפשר להגיד מערכים היסטוריים של שמאל, שוויון, זכויות אדם, צדק חברתי. אני מקווה שזה שייך לכולם, כן, לא רק לשמאל. ככה, זה מתחיל ככה. כן. המפלגה היחידה שהייתה בנוף הפוליטי, שהיא מפלגת אופוזיציה ברורה בשנות ה-70, 60, 70, 50, הייתה מפלגה כמו. כן. אז מצאנו את עצמנו גם בגלל האווירה המשפחתית, אבא והדוד שלי עד היום הוא קומוניסט ותיק, בין 88 ועדיין פעיל פוליטי. אז מצאנו את עצמנו שם. אבל כשלמדנו, וכבר הדבר לא רק האמונה הבסיסית, אלא גם המחשבה. זאת אומרת, פיתחת מחשבה כן. פוליטית עצמאית משלך. כן, וניסינו לשנות, ניסינו להוביל רפורמה פנימית בתוך המפלגה. משנת 85 עד שהתייאשתי ופרשתי בעצמי בשנת 90. יצאתם נגד הדוקטרינה הסובייטית. כן, ואמרנו, אנחנו, יש לנו את המאוויים שלנו כאן, יש לנו את האתגרים שלנו שם, יש לנו את הכלים. מרקס בעצם, כאילו, לקחו מה שאמר מרקס והפכו אותו לדעת, אבל מרקס בעצם לא אמר אמירות חוץ מלתת את הצורת חשיבה, את היכולת. אז סולקת משם. ואז הקמת את בלד בשנת 1990, כמדומני? לא. קודם, א', היה לנו שנתיים התנזרות. והיינו יהודים וערבים, שמאל, שישבנו, שאלנו את עצמנו, מה קרה?
איפה טעינו? איפה טעינו? וזה היה שנתיים ממש של, של חשבון נפש ושל, ושל, ושל רצון לראות את הדברים בזווית אחרת. ופה בלט התחיל לבלוט עזמי בתור גם אידיאולוג ובתור תיאורטיקן חשוב. וגם היו הרבה פרופסורים ישראלים, יהודים מהאוניברסיטה. התכנסנו בירושלים, בתל אביב, בכל מיני מקומות. ואז החלטנו להקים, הקמנו קודם את ברית שוויון. ואז התחיל להתפתח כל התזה התיאורטית של איך פותרים את המצב. במקביל, התחלנו לגלות את אוסלו, שכבר יש שיח בין אש"ף וישראל. והתחילה כל המחשבה הפוליטית החדשה שלנו, כן. שנכנסה לתוך ברית שוויון. אבל אני רוצה... ברית שוויון היה רק יהודי-ערבי. יהודי-ערבי. היה ארגון יהודי-ערבי, אבל לא שאפנו להיות מפלגה ולרוץ לכנס. יש יהודים בבלד, אגב? בטח. אה, יש, אוקיי, לא ידעתי. אני רוצה רגע לחזיר אותך לימי האוניברסיטה. אתה למדת עד לתואר גבוה, לתואר דוקטור בטכניון. הרגשת אפליה אז? הייתה? הרגשת גזענות נגדך כערבי? או שהצבעים שלך קצת רימו אותם, העברית הטובה קצת בלבלה אותם? תראי, האמת. אני אגיד לך את האמת. א', אני אוהב את הטכניון, זה בעצמות שלי, זה לא... מהנוף ועד כל החשיבה האקדמית, השאיפה למצוינות, זה הלוואי והיה לנו טכניון עברי. מה שהקמתי באגודת הגליל אחר כך, זה היה רצון באמת לדמות, להקים, לאסוף את היכולות האקדמיות המחקריות שלנו שלנו, אתה מדבר על הערבים. של הערבים, גרעין של טכניון או וייזמן. במערכות האלה הן מערכות by definition, בהגדרה מדירות. מדירות מתוכן. הרגשת שמדירים אותך? כן. עד ש... איך שנייה, זה בא לי? לא, רגע, תן לי דוגמה. לא, לי לא לה... אני הבנתי את הרעיון, אני רוצה לא, לדוגמה. לא, עוד לא סיימתי את הרעיון. אוקיי. ברגע, עד שנכנסים. עד שאתה נכנס לתוך המערכת. אוקיי. מתקבל כסטודנט, או כמאסטרנט, או כדוקטורנט, ואז... או כדוקטור וכו'. ואז, המערכת לא יודעת איך להפלות. אתה כבר שוחה לבד. ברגע שאתה מצטיין, אתה מצטיין. אבל בדיוק, עד שתצטיין, אתה צריך להתקבל. בתוך מערכת כזאת צריך להתקבל, וצריך להיות שווה ליהודי, ואתה בא במקום הרבה יותר נמוך, מבחינת התמודדות מול המערכת. אבל ברגע שאתה בפנים, אני אומר לך בגלוי, יש לך מערכת שהכיר. אתה מספר, תעודת זהות. אתה מספר, בדיוק. ואז אתה יכול לעשות, ולכן יש מצטייני נשיא ערבים, יש מצטייני דיקן ערבים. אבל ניקח ל... ואני אביא לך את הדוגמה של להתקבל להיות מורה, או להיות פרופסור בטכניון. זה כמעט חומות עד השמיים. חומות חמר. שפה, שפה. מה השפה? השפה העברית. זה בשבילך חצץ בין השיניים? שפה שאתה חייב להשתמש בה, אבל היית מעדיף שלא? תראי, זה היה בילדות, בצעירותי. אוקיי. אני אומר לך, יש לי בגרות מצחיק, שיש הכל 10 או 9, בעברית יש לי 7. בא אליי אבא מנוח, אומר לי, מה זה? אני רוצה שאתה הציע לי כאילו לבחן מחדש, או לערער על הציון. אמרתי לו, אני יודע שהעברית שלי חלשה, בכיתה י'. וזה כי הסניעו עלינו את השפה. מי זה הסניע? זה המערכת. המערכת. זה המורים. אנחנו למדנו 4 שעות בשבוע תנ"ך, את מאמינה? זה מעט מדי. פרשנות, אני ידעתי כל בסוף. גם אנחנו למדנו. לא, אבל לא, למה שאני ערבי אלמד 4 שעות תנ"ך? כי אתה אזרח מדינת ישראל. כל הפירושים, אבל... ולמדו אתכם מגמיסה. אבל לא למדתי עברית. למדתי תנ"ך ולא למדתי לכתוב. שמע, אבל דוקטור... לכתוב מכתב, אני הגעתי לטכניון, לא יודע לבטא את עצמי בעברית. דוקטור רטס. כן. אני מאמינה ששפה זה ה... common denominator, זה הקו המשווה של אוכלוסייה. אז תתחיל ללמוד ערבית. אין בעיה. אני למדתי ערבית בבית ספר. שמעתי אותך מדברת כמה מילים. בדיוק. נו, אבל את יכולה להבין אותי? אני מבינה אותך לחלוטין, אבל לא נוכל לעשות ראיון בערבית לצערי. אנחנו כן יכולים להשתמש בשפה כמכנה משותף, שיכול להביא את כולנו. כשאני שומעת בחורות ערביות, נשים ערביות, שלא יודעות מילה עברית. איפה? במדינת ישראל. איפה? בכל מיני מקומות, אני שומעת אותם שפונים אליהם. זה לא אשמתם. בטח או נפלטו מהבית ספר בכיתות נמוכות. כי מה? בגלל שההורים שלהם דאגו לזה? ואני אומר לך, אחרי, אני בוגר מחזור 74, אני אומר לך, עד היום, לא מלמדים את העברית הנכונה,
מה זה עברית נכונה? יעני מודרנית, יעני ספרות מודרנית, עיתונות, לכתוב תחביר. אני גמרתי ביוד בית, לא כתבתי תחביר. הגעתי לטכניון, לא יודע לכתוב מכתב למורה שלי. אבל אני אומרת לך, אני חושבת... שנה שלמה לא העזתי להתבטא בטכניון. במדינת ישראל צריך מכיתה א' ללמד שלוש שפות. אני מסכים איתה. עברית, ערבית ואנגלית. אני מסכים איתה. זה הכל. אני מסכים איתה. אבל אתה בטח חולם בערבית, נכון? את יודעת שאני, כשאני מדבר עברית, א', אני נהנה. כשאני שומע יהודים ישראלים, מיוחד הדור החדש, מדבר עברית אלגית, וגם אנשים כמו ליברמן וכולי מדברים ושוברים את השפה, אני עושה לי, אני מתחיל לזוז בכיסא. אני לא, אני אוהב את השפה. אוהב שפות באופן כללי. אבל כמו שאני אומר... אוהב אנגלית גם, מתבטא באנגלית באופן מצוין, וגם כותב אנגלית באופן מצוין. ואני אוהב שפות. השפה העברית יכלה להיות הרבה יותר עשירה, והרבה יותר... היא עשירה, היא שפה... אני אוהב אותה, אני אומר לך. אני קורא גם ספרות בעברית, ספרות בעברית. נחתום את הפרק הזה ונגיד שאתה חולם בערבית, סופר בערבית, לא סופר בעברית ולא חולם בעברית. אני מקווה ככה, הבעיה שלי שהייתי פעם בחיים, ככה אמרו לי, שאני חולם וחושב בעברית וכותב בערבית, ואז הערבית שלי נחלשה מאוד. וזה אני אומר לך, זה דור שלם היום בישראל. במיוחד אלה שעובדים במערכות ומלמדים כל הזמן בעברית, שהשפת אם שלהם נחלשה מאוד. שפת האם צריכה להיות... זה אתגר. טוב, זה לא אתגר איך, לה, איך לשחזר את שפת האם ולשלוט בשתי שפות. מה, עכשיו בוא נעבור קצת... יש לך ילדה אחת, נכון? נכון. סוהילה. הנה, למישהו, סוף סוף הצלחתי לעלות חיוך על פניך. כן. מה היא עושה? היא עכשיו גמרה... בת כמה היא? בת 24. לא נשואה. כן נשואה. לא נשואה. היא בוגרת אוניברסיטת חיפה, תרי ממש במשפטים ופסיכולוגיה. הנה, אתה רואה, כבר הולכים ללמוד עריכת דין במשפטים לפחות במגזר הערבי. אני רוצה רגע, בוא נגיע קצת עכשיו, נחזור לה. יש עוד משהו שאתה רוצה לספר לי על המשפחה שלא שאלתי אולי? אשתי משוררת. יפה. היא הוציאה שני ספרים שירה. היא גם עובדת בהנחיית קבוצות ועוד כמה דברים, אבל יש לנו תא משפחתי מאוד חם ומאוד תומך ומאוד פוליטי גם. תגיד לי, כשאתה היית בגיל גיוס, שקלת בכלל לחשוב על גיוס לצבא? לא, בהחלט לא. בהחלט לא. ואתה גם נגד גיוס של נוצרים ערבים לצבא הגנה לישראל, או בכלל של ערבים? בטח שלא. למה? איך נהיה שוויון? איך יהיה שוויון? מה הקשר? זה בטח שזה קשר. אני אומרת, זה קור היתוך. הצבא זה קור היתוך. בין מי? כולם שווים שם. מי צריך ל... כולנו. אתה לא רוצה לחיות איתנו ביחד. מה נראה לך? אני לא, נראה לי שלא. למה? כי אני לא מתגייס לצבא, אני רוצה להתגייס לצבא? גם. איך? מה זה איך? איך את, לא, פלטת עכשיו משפט, מאוד חשוב לי לדבר עליו, שאני לא רוצה לחיות ביחד. איך הסקת מזה? כי אתה לא רוצה לעשות את אותם דברים שאנחנו כולנו עושים. אתה דגל ישראל זה לא כל כך הדגל שלך. את הסיכה של הכנסת זה לא כל כך הסיכה שלך. ההמנון של מדינת ישראל זה לא ההמנון שלך. הצבא זה לא הצבא שלך. ואת רוצה להפוך אותי... אני רוצה להפוך אותי לייצור אחר שמקבל את הסמלים האלה. אני רוצה שאתה ואני חיים באותה... לא. אני לא רוצה שתהיה... כל אחד יכול לחשוב מה שהוא רוצה. אבל צריכים להיות איזה דברים מאחדים. מאחדים. האזרחות. בוא נדבר על האזרחות. מה זה להיות אזרח? מה זה להיות אזרח? מה ביני ובינך? מה משותף? אני אומר לך דבר פשוט, שבדמוקרטיה אמיתית, אין קשר בין זכויות לבין חובות. זו המצאה ישראלית. זו המצאה בכל העולם. לא, אני רשאי. מאיפה הבאת את זה עכשיו? מה זה? את בתור, בארצות נגיד... בארצות הברית, בתור אזרח, אתה צריך לשלם מיסים, אתה לא, צריך... לא, בסדר, okay, יש דברים שמוסכם עליהם, שיש דברים שמוסכם עליהם, שהם שנייה, שהם חובות, חובות על פי, לא, אתה... על פי חוק, על פי זה שאתה אזרח. אבל, שנייה, אם אתה לא... במלחמת וייטנאם הייתה חובת גיוס בארצות הברית על כולם, ללא הבדל מין, דת וגזע. נו. אנחנו עדיין במלחמה. רגע, מי שלא הלך ושרת... ישב בבית סוהר. כן, אבל איבד את הזכויות שלו? ברור שאתה מאבד את הזכויות שלך להיות פה? זה מה שאת אומרת לי. ברגע שאתה לא הולך... את אומרת לי, אם אתה לא משרת, אתה לא תהיה שוויוני. אני לא, אמרתי... את קושרת עכשיו. שאיך יהיה שוויון?
כן, זה איך אנחנו נהיה מדינה אחת, חברה אחת, עם סמלים שמאחדים. אנחנו לא חברה אחת, שתי חברות. אז רגע, מה בני ובנך? את צריכה לקבל אותי, את צריכה לקבל אותי. בני ובנק, מה? את צריכה לקבל אותי, רק האזרחות. שאנחנו אזרחים, צריכים להיות שווי זכויות, ככל שהמדד של שוויון עולה, ההרגשה שהאזרחות היא באמת אזרחות מגינה עליי, אזרחות שווה. שנייה, את שואלת, את לא רוצה לשמוע? לא, כי אני... את שאלת אותי על הגיוס. אני, איך את רוצה מבחור ערבי, נוצרי... יש אפילו כומר נוצרי שהגיש נגדך לוועדת הפנים, שאתה מאיים עליו, כי הוא בעד, לוועדת האתיקה, שאתה מאיים עליו, שאם הוא ימשיך בגיוס נוצרים, הוא בעד גיוס נוצרים. הוא בעד גיוס נוצרים, הוא עובד בשביל האם תרצו. כן. הוא עובד, אולי הוא מקבל משכורת מאם תרצו. קוראים לו האב גבריאל נדף. כן. כן, זה מותר לי לחלוק עליו, הוא רוצה לגייס נוצרים, אני לא בטח שלא, זה שטויות, זה בשביל לתפוס עוד כותרת, האיש הזה חולה כותרות, חולה העיתונות, למרות שהוא כומר, אני אומר לו, אתה רוצה לעסוק בפוליטיקה, כן. אתה רוצה לגייס נוצרים, תסיר מעליך את הגלימה של הכומר ולהיות איש דת, להתחבא מאחורי זה ותרד. הוא כנראה לא יוריד את הגלימה, אבל אתה יודע, חברת הכנסת מירי רגב, יושבת ראש ועדת הפנים של הכנסת, אולי זה מחבר אותנו באיזושהי צורה, אומרת לכם כולכם שאתם בוגדים, חברי הכנסת הערבים, אומרת לכם לחנין זובי, אומרת לכי לעזה, היא הבוגדת. גם לך היא בטח קרה בוגד בצורה כזו או אחרת. אתם מבינים את התחושה למה רואים בכם בוגדים? בהחלט לא, אני מתפלא על פוליטיקאי שמתיימר להיות גם שר, אולי אפילו יותר במדינת ישראל, אפילו אם הוא בא מרקע אידיאולוגי של ימין, שמתלהם בצורה לא יאה, זה פופוליזם, זה ניסיון, לא, הוא לא אומר בוגד כי הוא מתכוון, הוא אומר בוגד בשביל לזכות בעוד קולות במרכז הליכוד, או להיות באהוד על אותם חוגים בימין הרדיקלי, הימין של המתנחלים. כמובן, אני לא מקבל תעודות ממירי רגב או מאחרים. אני, מה שחשוב זה, לי זה לא לבגוד בערכים שלי, לא לבגוד בעם שלי, לא לבגוד ב... מי המודל חיקוי שלך? במה? בפוליטיקה, כמובן. בפוליטיקה, בשבילנו המנהיג הפוליטי הנערץ ביותר שגדלנו עליו ועל הערכים שלו זה עבד אל-נאסר, ג'מאל עבד אל-נאסר. מה? קיוויתי... הפתעת אותי. כן, קיווינו... ג'מאל עבד אל-נאסר. ג'מאל עבד אל-נאסר הוא סמל הלאומיות המתחדשת, המודרנית הערבית. בעיה היחידה שאנחנו, שאנחנו באנו לתקן אותה בעצם, שהנרטיב הלאומי שלו לא הצליח לקשור אותו עם הדמוקרטיה, עם הערכים הדמוקרטיים. אם את אומרת מה זה בלד היום, מה החדשנות של בלד, זה לקשור את הרעיון הלאומי עם הרעיון הדמוקרטי באופן כה עמוק שאחד לא יהיה על חשבון השני. והיום אנחנו מאותגרים במה שקורה בסוריה, במה שקורה במצרים, דווקא בעניין הזה, בממשק הזה בין דמוקרטיה ללאומיות. תראה, אתה לא, בעצם לא כל כך רוצה לחיות איתנו, מצד שני אתה אומר מדינת כל אזרחיה, אבל למה לא בעצם שתי מדינות זו לצד זו? מי רוצה לחיות איתנו? לא, אתה רוצה מדינת כל אזרחיה, זה בעצם השתלטות על המדינה היהודית. בחייך. נו, בחיי. יש לנו, ראית שיש לנו תוכנית להוריד את הרוב היהודי ולזרוק את היהודים לים? זה לא משאלת לב? לא משאלת לב? אני, תראי, יש הכרה עמוקה. גם בתנועה הלאומית הפלסטינית. אבל מה עם התנועה הלאומית היהודית? שנייה, אני אומר לך, יש הכרה עמוקה, שנוצר מצב, אין מישהו שחולם להחזיר את ההיסטוריה אחורה. היום בין הים לנהר, יש מספר כמעט שווה של יהודים וערבים. אוקיי. ואני פה מבדיל. אני אומר, יש ישראלים... חייבים לסיים? יש ישראלים, יש זהות ישראלית, שמבדילה אותם בין משאר היהודים בעולם. היהודים הישראלים והערבים הפלסטינים בין הים... שתי מדינות, בוא ניפרד. אבל אתם לא רוצים להיפרד. אנחנו לא רוצים? בטח, מה זה ההתנחלויות האלה בכל שעל וצעד בגדה? את חושבת שעוד פתרון גיאוגרפי? אתה רואה מנהיג פלסטיני שמסוגל לוותר על ירושלים? על זכות השיבה? למה שיוותר על ירושלים? אז איך מגיע להסכם? לא, כי אתם קבעתם שירושלים היא בירת ישראל, הצחית המאוחדת, אז כולם צריכים להגיד, הן?
חבר הכנסת בסל רטס. אבל את יודעת שאולמרט... רגע, רגע, אנחנו חייבים לסיים. שגם אולמרט הסכים לחלק את ירושלים. אנחנו נמשיך עוד תוכנית, תאמין לי, אני, אתה סקרנת אותי. תודה רבה שבאת אלינו. לא, כאן, אנחנו מסכימים לא להסכים כנראה. תודה רבה. תודה שהייתם איתנו עד כאן חיידק פוליטי ליפן, להתראות בשבוע באותו מקום ובאותה שעה. עוד שומעים אותנו קצת. אנחנו נמשיך להתווכח כי באמת סקרנת אותי. אתה... לא דיברנו על עזמי בשארה שיושב עכשיו בקטר. הוא עשה כמה דברים לא מי יודע מה נגד מדינת ישראל.